נזמין את החתן בליווי ההורים אל כיוון החופה. בכתפיים שלכם נזמין את הכלה בליווי ההורים. לשבת בבקשה. חברים יקרים, אתם מוזמנים להתיישב. תודה.
טוב ומועדים לשמחה, חג סוכות שמח, שנה טובה, וברוכים הבאים מקרוב ומרחוק לחתונה של הזוג המקסים רומן ומריה. החופה הזאת ממש מיוחדת, מלאה בפרחים, שהם כמובן סמל האהבה אחד מהגדולים. אנחנו נדבר על עוד כמה סמלים כאלה כאן, ואנחנו עומדים מתחת לחופה כי חופה זה בעצם הסמל לבית. כשזוג מתחתן הוא בעצם מקים משפחה חדשה, ומשפחה ובית בעברית זה כמעט מילים נרדפות. הבית הזה אבל הוא בית מיוחד, חוץ משיש בו המון פרחים ושמחה וחיוכים ואורות, יש בו גם רק 4 עמודים וקורת גג, אין בו קירות. הקירות חוצצים ומבדילים בין בני אדם, ובעצם המסר של החופה הוא גם יציבות שמסומלת על ידי העמודים, וגם פתיחות וקשר טוב עם האורחים, עם האוהבים, עם המשפחה, עם החברים ועם כל הקהילה. אז נאחל לכם, זוג יקר, מריה ורומן, שתבנו בישראל בית שיהיה גם יציב וחזק ומגן, מקנה ביטחון, וגם פתוח לכל אלה שאתם אוהבים ושאוהבים אתכם. אנחנו פותחים את הטקס המסורתי בברכה על היין, ובדרך כלל יין באמת הוא שותף בכל השמחות שלנו, אם זה בערב שבת ואם זה בחגים ובשמחות אחרות. ובאמת, כמו שאומר הפסוק הידוע בתהילים, יין ישמח לבב אנוש, אבל בחתונה יש לו עוד משמעות מיוחדת. יין ואהבה דומים בכמה דברים. יין, כדי שיצליח, דרוש לו זמן, סבלנות, ידע ותנאים מיוחדים כדי שהוא יבשיל ויהיה טעים וישתבח עם השנים. גם האהבה צריכה את כל הדברים האלה, סבלנות וידע, להכיר היטב אחד את השני, וזה לא דבר שנגמר כשמתחתנים, זה תהליך שממשיך כל הזמן, ותנאים שנותנים לאהבה לגדול ולצמוח ולהשתפר ולהשתבח עם השנים. נאחל לכם, רומן ומריה היקרים, שאהבתכם תמתק לכם כיין ותשתבח עם השנים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, בורא פרי הגפן. והחתן ישתה, ייתן לכלה ויעבירו את הכוס בין כל הקרובים שנמצאים תחת החופה. בסדר גמור. אני לתת לך בזה, במעמד הזה, עשיתי את זה כשאתה לא. טוב. אוקיי. כל המשפחה שנמצאת תחת החופה חולקים ומשותפים בכוס הברכה והשמחה, ומיד אנחנו נעבור למרכז הטקס. מרכז הטקס זה הקידושים. האמירה הקצרה הזאת שהחתן מקדש את הכלה ואומר לה הרי את מקודשת לי. כמה מילים על קידושין. המושג קידושין אפשר להסתכל עליו לפחות בשני כיוונים. אחד זה המושג הדתי של קדושה, שכביכול אלוהים בורא העולם משתתף כאן בשמחה, אנחנו מזמינים אותו להיות
משותף, תכף תשמעו את זה גם בשבע הברכות. והמושג היותר הומני הרגיל זה כשאנחנו מקדישים למישהו משהו, זה אומר שאנחנו נותנים לו את זה באופן מיוחד. גם החתן והכלה מקדשים את אהבתם ואחד את השני בטבעות, וזה אומר שהם נעשים מיוחדים ושונים אחד לשני, לא כמו חבר וחברה, אלא כבעל ואישה. זהו, מוכנים? הרי את מקודשת לי את זאת כדת משה וישראל. מקודשת. וגם החתן יקבל טבעת מהכלה. אנחנו מאמינים בשוויון בין המינים. הקידושים הם דבר הדדי, לא רק כמו במסורת של פעם שרק הגבר היה מקדש, אלא יש לנו כאן קידושים של שניהם אחד את השני. הרי אתה מקודש לי בטבעת זו להיות לי לאיש ולרע ולחיות יחד חיי אהבה ויצירה. יופי. לפני שבע הברכות אנחנו נקריא את הכתובה, וזו כתובה מיוחדת שרומן ומריה כתבו ממש בימים האחרונים בהנחייתי, אבל בעיקר עבודה נפלאה שלהם. תקשיבו טוב, זאת כתובה קצת ארוכה, אבל היא מביעה מאוד יפה את האהבה שלהם. אור ליום שישי י"ט בתשרי תשע"ג, 4 באוקטובר 2012. מריה בת אדוארד וילנה גרינפלד ורומן בן סטניסלב וז'אנה צ'וחבנוב באים בברית הנישואים. בפניכם חברים יקרים ומשפחה אהובה, במעמד זה זוהי השבועה שאנו נשבעים, לבנות את ביתנו המשותף על יסודות האהבה, החברות, הנאמנות, הכבוד וההבנה, ולחלוק אושר ושמחת חיים לנצח נצחים. מקום שבו נוכל לשתף בחלומות, להתחלק בנטל ולהיות גלויים, ולפעמים כשבא לבכות לקבל תמיכה וחיבוקים. למחול על מגרעות ולדעת לבקש סליחה, לצעוד יד ביד בטוב וברע, אחד בשני לנהוג